מהפרספקטיבה של אלוהים. תחשבי שאת נכנסת לראש של אלוהים, ואת אומרת, כל מה שקורה פה, אני לוקח את האחריות, זה אני רוצה את זה, זה אני גורם לזה לקרות. יכול להיות לך רע? לא. למה? כי זה הכל זה מה שאת רוצה. עכשיו זה דבר שהוא לא יקרה לאנשים. נכון, יש פה הרבה דברים עוד קודם שצריך להבין. ברור, זה ברור, זה ברור. אבל הקונספט בכלל לא ידעו לי, מה זאת אומרת? שאני אלוהים אחראי לכל מה שקורה, מה זאת אומרת? מה זה השפיות האלה? כן, איך הגעת לזה בכלל? אבל לכן הספר הזה קוראים לו להיות אלוהים. זה המטרה של הספר, להביא אותך לחוויה, שזה הדבר הקטן. אני תמיד מזכיר לכם שלהיות אלוהים, מה שאני מסביר לכם, זה רק דבר קטן. כי יש מעל זה דבר יותר גדול. אבל זה עוד אפשר להבין. נדבר ברצינות, להרגיש שאת עושה את הכל, זה חוויה קטנה. יש מה זה? עוד אחד יותר גדול שהוא הסוף. אבל בשביל המחשה, אז אני אומר שאתה תהיה אלוהים תחווה שאתה עושה את הכל. כי מעל זה זה אחד בכלל. אחד זה מעלה, אני עושה את הכל. בכל מקרה, הספר הזה, מה הוא אומר בעצם? למה האחד שאתה מדבר עליו זה ההשתבות? מה זה האחד? שאין אצלך הבדל בין אני עושה לבין לא עושה, לכן עושה, עושה, אלוהים, עושה. כן, אבל הכי אחרון, הכי גבוה. עכשיו, אז מה הספר אומר?